לצערי אני לא יכולה לדבר ערבית כאן, אז אני אדבר עברית. אבל זה אחת המציאות שאנחנו נמצאים בה. וכדי לבחור אסטרטגיה, תמיד מתחילים, כל מי שמלמד אותנו תכנון אסטרטגי, אומר תבינו את המציאות. תתחילו מהמציאות. אנחנו, במקום להתחיל מהמציאות, הולכים ומחפשים מודלים בעולם, ולומדים מהם, ולא מסתכלים על המציאות. המציאות שלנו, אפילו היום, כשאנחנו יושבות כאן, החברה הפלסטינית בישראל, שהיא 20% מהאוכלוסייה בתוך ישראל, היא מודרת מכל השיח הזה. כשאני שומעת את גברת אליזה מדברת כאן על הצבל של האישה שעומדת היום בפני בית הדין, אני מאוד מאוד מתחברת לסבל של האישה. אבל אני רוצה גם שהסבל של הנשים הפלסטיניות שנהרס להם בית, שהן נמצאות בתוך איום יומיומי על הריסת בתים, שיהיה גם כן איזשהו התייחסות כשאנחנו מדברים על 1325. כשאנחנו מדברות על 1325, אנחנו שוכחות את ההיסטוריה של המאבק הפמיניסטי. ואנחנו כאילו זה התחיל ב-1325. המאבק הפמיניסטי לא התחיל ב-1325. זה היה תוצאה של המאבק הפמיניסטי, ותוצאה של מאבק הפמיניסטי של אנשים באזורי סכסוך, ואז הגיע 1325. ולכן הוא כל כך רחב, זה לא עמום. אני מאוד מסתערת על השימוש בהמום. הוא לא המום, הוא רחב. יש בו מקום לדבר על העוני של אנשים ואיך מתייחסים לעוני של אנשים. יש לו מקום להתייחס על המגוון. כשאני יושבת כאן ואני שומעת את עצמי, אני מגוון? אני חלק מהמגוון הזה? אני מאוד לא מרגישה חלק מהמגוון הזה. לא מדברים עליי כשמדברים על המגוון. לא מדברים עליי, אפילו כשמתייחסים על השפעת הסכסוך צערי על הנשים, לא מדברים עליי. לא מדברים על זה שנשים היום, כדי שירגישו בביטחון, הנשים הפלסטינית בישראל, כדי שירגישו בביטחון, צריך להשתנות כאן לא רק החלטה ממשלתית, אלא צריך שישתנה התייחסות, כל הפרדיגמה להתייחסות לחברה הפלסטינית בישראל צריכה להשתנות. כשאנחנו מדברים על הקול של אנשים, ואני לא שומעת קולם של אנשים באל-ערקיב, ולא שומעת קולם של אנשים שנהרס הבית שלהם ברמלה, ולא שומעת את קולם של אנשים שנהרס את הבית שלהם בכפר כנא רק השבוע, אני לא שומעת את האימהות של הילדים שנרצחו על ידי השוטרים בירי פזיז של השוטר שמגיע לכפר הערבי והיד שלו נמצאת על ה... אני לא שומעת את הכל. ולכן צריך להבין, אנחנו לא מגוון. אנחנו אוכלוסייה פלסטינית, חלק ממדינת ישראל. אנחנו פלסטיניות ואנחנו אזרחיות, ובלי לשנות את הפרדיגמה הזאת של להיות פלסטיניות, להכיר בהגדרה העצמית שלנו, איך אני רוצה להביא את הקול של אנשים האחרות? איך אני רוצה להשמיע את הקול של הנשים הפלסטיניות כשהקול שלי הפריבילגית לא נשמע? ולכן אני לא מדברת על ייצוג. ב-1325 תבינו, אין ייצוג בלו קול. לא יהיה ייצוג בלו קולות שונים ומשונים, ואפילו שהם לא עושים נוח לאלה שיושבות כאן, אפילו אם זה לא משמיע קול, צריך להשמיע את הקול הזה. ולכן, למרות שניסינו בהתחלת התהליך להגיד שזה לא על ייצוג רק, זה על השתתפות. זה על הכרה, זה על כבוד, זה על הכרה במה שאנחנו מגדירות את עצמנו, לא מה שמגדירים אותנו. אנחנו, כן, אוכלוסייה פלסטינית, יש בה מוסלמים, יש בה נוצריות, יש בה, אז אומרים לה, בדואיות, מה זה בדואיות? הרי מוסלמיות, זה גם בדואיות. בדואים זה סוג של מגורים. אז יש עירוניות ויש כפריות, כמו שיש במגוון הרחב שנמצא בחברה הישראלית היהודית, ולכן כשמדברים על המגוון, לרוב האנשים לא תופסים חברה פלסטינית. צריך לקרוא לילד בשמו ולילדה בשמה. והשם שלנו, פלסטינים, אזרחי המדינה. אז תתחילו להתרגל לקרוא לנו פלסטיניות,
אזרחות המדינה. ואז כשאתם תזמינו אותנו לשיח סביב שולחן, תהיו מוכנות גם לשמוע את הקול האחר, את הקול השוני. הקול הפמיניסטי שלא רוצה במלחמות ולא מוכן לשבת בממשלה שעושה מלחמות. הקול הפמיניסטי שאומר באופן ברור, כדי שיהיה צדק חברתי צריך שיהיה, נגמור את הכיבוש כאן. הקול הפמיניסטי שאומר באופן ברור ומובהק, כדי שיהיה צדק חברתי צריך לגמור עם הכיבוש ועם ההתנחלויות ועם הריסת הבתים ועם... בלי זה, בלי שנתחיל לדבר ברור, חברתי, בלי, זה מה שנקרא לדבר ברור. לעשות את הקשר בין המשך הכיבוש, המשך ההתנחלויות והמשך אי צדק חברתי, זה מה שאנחנו צריכות. זה מה שבעצם פמיניסטיות רבות ניסו לעשות והביאו לזה שתהיה החלטה לא עמומה, אלא החלטה מאוד מאוד רוחבית בגלל פמיניזם, זה היכולת להיות בתוך הרוחב ולהיות את עצמך. ולכן כל היום בדרך אני חושבת על הדרך, איך הלאה. חשבתי, נעמי, שחלק מאיתנו אולי זוכרות את Engendering the Peace Process. Engendering the Peace Process, אני ואת וחלק מהאנשים שכבר לא נמצאות איתנו, שמנו עקרונות. לפני התחלת הדיון והדיאלוג צריך לשים עקרונות. ואחת מהעקרונות שהיו, שהפלסטיניות, בגלל שהם, אז דיברנו על פלסטיניות בשטחים, אבל צריך לעשות את זה גם כאן, הסכם בינינו לבינכן, כאזרחיות שוות, הפלסטיניות קובעות סדר יום, היהודיות בישראל יכולות רק להוסיף, לא יכולות להוריד מהסדר היום שנקבע, או מה-issues, מהגורמים, הנושאים שאנחנו נדבר עליהם, בתוך 1325 או בתוך כל פעילות משותפת אחרת, ואז זה משדר כבוד, זה משדר הכרה בקיום, ואז את יכולה, אני יכולה לראות את עצמי חלק. בסדר רפורט, אנחנו עשינו שדר רפורט, בהתחלה היה שדר רפורט של השדולה, כשראינו את השדר רפורט של השדולה ולא מצאנו את עצמנו בתוכו, החלטנו לעשות שדר רפורט עצמאי. ועשינו שדר רפורט עצמאי, והיה אפשר בתוך המסגרת של האום שאפשר לעשות שדר רפורט עצמאי, ועשינו. והגשנו אותו לממשלה, והגשנו אותו בקול שלנו. לא כחלק מההתבדלות. אנחנו אזרחיות של המדינה, אבל אנחנו פלסטיניות. והדואליות הזאת בשבילי היא מאוד מאוד לא דואלית, היא מאוד לא קונפליקטואלית, היא מאוד ברורה. אז לכן כשעשינו את השדו ריפורט, הדבר הראשון שעשינו של סידו, שלחנו לממשלה, ואחר כך שלחנו לאום. והיה דיון, פעם ראשונה בממשלה היה דיון ב-97, ומאז השדו ריפורט שלנו אפילו לא מגיעים לדיון במשרד, משרד המשפטים. ולכן אני חושבת שיש דרך אחרת, ואני קוראת לחברות שלי כאן ולכל מי שמתעסק בנושא לחפש את הדרך האחרת, הדרך הפמיניסטית האחרת שמאפשרת את הרוחב, הדרך הפמיניסטית האחרת שמכבדת את הכבוד ואת השונות הקיימת בתוכנו, הדרך הפמיניסטית האחרת שנותנת אפשרות להשמיע גם קולות שסר לכם או סוררות באוזניים, גם קולות. אני יושבת כאן ומאוד קשה לי לשמוע כשמדברים על צוק איתן ולא מדברים על הקורבנות הפלסטינים בעזה. אני עוד חושבת על מה ההרס שנעשה בעזה עד היום ואיך הסבל של האזרחים הפלסטינים בעזה, וזה סורם לי וקשה לי, אבל אני יושבת כאן, והמחיר הזה צריכות אתם להתרגל לעשות אותו, ואז נוכל להיות בשולחן אחד. תודה. תודה. אני קודם כל
זה לא יהיה פופולרי מה שאני הולכת להגיד, אבל אני חושבת שהתכנסנו למטרה של קידום התוכנית, ולא למטרה לדון בסוגיות שמבחינתי, ישראל קיבלה עכשיו גינוי באום, וגינוי שהוא לא צודק. אני חושבת שישראל היא אחת המדינות, ואתם לבד ציינתם את זה, גם במדדים מגדרים, וגם באפשרות אשמת הקול הנשי, ומדינות בעולם שיש בתוכן פעילות שחוטפת נערות, מעלימה נערות, פעילות קיצונית, לא מקבלות גינוי. אני מרגישה בזה חוסר צדק, ואני חושבת שהמטרה שלנו כאן היא למצוא את המשותף. אז מה עכשיו אני מייצגת לא, את כל המדינות לא, האלה? לא, אבל על הדוח צללים שנשלח... תתייחסי, ברד, אנחנו גדלנו וצמחנו, אנחנו לא במקום הזה. קצת להתייחס למה שאמרתי, ולא להתייחס למה שקורה בעולם. אני לא חושבת שהוזמנו לכאן לדיון. אני הוזמנתי, תקראי את התוכנית, הוזמנתי לדבר על הדרת הנשים הפלסטינות, מה התהליך? ואני על זה מדברת. ואני מדברת על הדרת הנשים הפלסטינות והפלסטינים בכלל, בתוך ישראל. בראייה שלי, הנשים הערביות בישראל לא מודרות, והן קיימות גם בתוך הדירקטוריות בחברה הממשלתית, גם בתוך תקנים ממשלתיים, וזה לקחת את הדיון. יש פה אווירה מאוד לא נוחה לקיים דיון כזה. לא נוחה בשבילך. אני יש מדינות יותר ברורות מאיתנו, אז מה? לא, אבל מדינת ישראל היא מדינה שמאפשרת להשמיע את הקול של אנשים ולהציג אותנו. הייתי חייבת להעיר את זה. רגע, אבל באנו לציין דיון. זה חלק מהדיון. ברור שזה חלק מהדיון, אבל אי אפשר כל פעם שזה מה שיחסום את המשך הדיון. דיון מעמיק לא נוכל לעשות במסגרת הזאת. מה שאנחנו עושות פה, אנחנו מעלות פה כל מיני דילמות מזוויות שונות, ממקומות שונים, לגבי איך אפשר לקדם את 1325. נביל, אני חושבת שזה ברור, הציג את הפרספקטיבה שלה, כיצד צריך לקדם את הדבר הזה, שתוך ביקורת על, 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 תוך ביקורת על איך זה עד עכשיו לא נעשה, ואיך היא חושבת שצריך לעשות, או אתגרה אותנו איך צריך להמשיך את הדרך.